אני בן חממה, איך את לא יודעת? היי מאמי, מי סיור? איך היה האימון? את יודעת איך אומרים, קשה באימונים, שכם לאורגו. בן חממה הוא השחקן כדורגל, המבטיח במדינה, חבר של נועה קירל, דמות עם הומור גדול. הלוואי שהם שמחים ומאושרים כל החיים. כביכול. מאמי, כביכול אומר בכאילו. לא, אצלי כביכול. אומר באמת. הסדרה כיפת עם אווירה טובה והמון קומיות. כדאי לצפות בסדרה הזאת חברים, כי הסדרה הזאת כתובה מעולה. אולי כתובה הכי טוב מכל הסדרות שאי פעם השתתפתי בהן. כפולה לילדי יס קידס ויס ויודי. קשה באימונים, קהל בא, קרב. לא, זה לא ככה ברבש. כפולה, בקרוב בקידס וביס ויודי.